ערב טוב, קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. שהקדוש ברוך הוא בערב הזה, הקדוש, העצוב והכואב, יברך את כל המשפחות השכולות, את כל ההורים שנמצאים בשכול כבד, האחים, המשפחות, הילדים, שאבא לא יחזור הביתה. אותם יתומים ויתומות שגודלים בלי הדמות שעזבה אותם למען העם הזה ולא יחזרו יותר. אז כל הערב הזה הוא מוקדש לכל החללים, לכל חיילי צבא הגנה לישראל שמסרו נפשם ונשמתם, למען שאנחנו בבוקר נתעורר בטוחים הרבה יותר. וכמו כן, השיעור הזה גם ילגול לכל הברכות שבתורה, למזמיני הערב, לצופים בשידור החי הזה כרגע בכל העולם, בזכותכם, ויהיה לכל הברכות שכתובות בתורה, ולכל ההצלחות שיש בתורה, ולכל הברכות שאתם מאחלים לעצמכם בקדושה ובתארה, ולכל מילי דמיטב, אמן ואמן. הערב זה שיעור קצת שונה מהשיעורים שלי. זה שיעור שאני ידעתי מהבת שלי שאני בא לקהילה הצרפתית, והקהילה הצרפתית במיוחד ברעננה זו קהילה שאני מאוד מחובר אליה. ברוך השם, לא המשפחה הראשונה והשנייה שאני מגיע לשיעור אצלם בקהילה הצרפתית. כמו שאמרתי גם לפני שנדלקו המצלמות, גם הקהילה מאיטליה פה ברעננה שהיא לא קטנה, שברוך השם מחוברים אליהם מאוד. ואתם באמת זה היום איזשהו עוד מרכיב נוסף וחשוב לסיכום השיעור שלי כאן הערב, בערב המיוחד הזה. נכון, אנחנו כאן ככה ממש מצומצמים, יושבים במרחק גדול אחד מהשני, אבל עם לב אחד, כאיש אחד, כי אנחנו עם אחד, ואנחנו עם אחד יחיד ומיוחד. באמת הערב הזה הוא ערב שמבחינתי הוא מאוד מאוד חשוב לי, בגלל שהקהילה, או יותר נכון, העדה החרדית, היהודים החרדים, הם בדרך כלל כאלה שכביכול לא מכבדים את היום הזה, או כאלה יהודים עם כיפה וזקן שלא עושים כבוד ליום הזה. אז אני כאן כדי קודם כל להגיד שמי שלא עושה כבוד ליום הזה, הוא בטח לא חרדי. שנית, ודאי לי שהוא ספק יהודי. והיום אני פה יוכיח מכל מה שלמדתי בימים האחרונים, ומכל מה שאני יוכיח לכם מהאחרונים, מרבותינו, גמרא ומהתורה בעצמה, שתורה ועם ישראל חדו. הרבנים, הגמרא, תנ״ך, נביאים, כתובים, תורה, זה הכל אחד, אי אפשר להפריד בינינו. והיום נוכיח כמה ערך אותם אלה שמסרו את נפשם ונשמתם למען שאנחנו נהיה בטוחים יותר, זה ערך עליון. אם למישהו היה שאלות לפני, או יש שאלות אחרי, הוא מוזמן לשאול תמיד. אני לא מפחד משאלות, אני נתון לביקורת יומיומית, זה בסדר. אני כאן כדי לתת את המקורות למה שרבותינו כבר כתבו בכל הספרים לדורי דורות. אז אני אתחיל מהאחרונים. הרב הראשי לישראל, ניצול שואה, הרב לאו, הוא מספר תמיד ביום הקדוש והרגיש והכואב הזה, שהוא לא ישכח אף פעם את מה שענה הקודש קודשים, הרב של כולנו, הרב שלמה זלמן אוירבך, שהוא היה ראש ישיבת כל תורה. והוא מספר שיום אחד בא תלמיד של הרב אוירבך ואמר לו, רבנו, אני קצת מתקשה לאחרונה בלימוד. אמר לו, מה צדיק, מה קשה לך? אומר לו, קצת קשה לי להבין את התלמוד שלי, ואני יודע שתלמוד תורה כנגד כולם. אמר לו, ומה אתה חושב שהפתרון?
אמר לו, אני רוצה ללכת לקדושים שמסרו את נפשם על התורה שלנו, וזה הצדיקים, שוכני אפר. אמר לו, לאן אתה רוצה לנסוע? אמר לו, לצפון. אמר לו, שב, תלמד תורה. אמר לו, למה רבנו? יש מעלה יותר גדולה מהשתתחות על קברי הצדיקים של אבותינו? אמר לו, שב צדיק, תלמד תורה. הלך, ישב, חזר לרב, אמר לו, הרב, אני יכול עוד שאלה? אמר לו, ודאי צדיק. אמר לו, לרב, אין ימים קשים. לרב, אין ימים שלרב יש שאלות, כל מיני קושיות לא פתורות, כל מיני בנפש רצונות. יש דבר יותר גדול מתפילה, רבנו? אמר לו, אין. אמר לו, מה הרב עושה שהוא נמצא במצב הזה? לאן הרב הולך? מה הרב עושה? הוא אומר, גם אני הולך לקברי הקדושים. אמר לו, אז למה הרב אומר לי לא? אומר לו, אתה רואה פה למעלה יש אר שנקרא אר הרצל. שאני רוצה להתפלל אצל הקדושים, אני הולך לאר הרצל, אצל החיילים. שם אני מתפלל. את זה לא אמר זר, את זה לא אמר איזשהו רב בינוני, או את זה אמר הרב זלמן שלמה אוירבך, זכר צדיק וקדוש לברכה. מעלה גדולה להתפלל אצל אבותינו, אצל הצדיקים שהיו בדורות ראשונים ובדורות האחרונים שבדורנו. ושאני רוצה להתפלל, אני לא הולך רחוק. אני עולה להר הרצל ואני מתפלל ממול כל הקברים של כל החיילים. אתם חושבים שפה ככה זה נגמר? הרב שלמה זלמן אוירבך ידע מה שאותם קטני דעת, קיצוניים, פנאטים, שהורסים את שם היהדות והיהודים ועושים חילול השם גדול, הוא ידע את מה שהם לא יודעים. והוא ידע את מה שאומרת הגמרא. הגמרא במסכת פסחים נון א', ויש גם את הגמרא הזאת בבבא בתרא י' ב', מביאה הגמרא מעשה ברבי יוסף בן רבי יהושע בן לוי שחלה. בן ואבא היו אחד עד השני, הבן חלה. אומרת הגמרא, מה זה חלה? עד כדי כך שאיבד הכרה, התעלף ומסר נשמתו לבורא. הגמרא אומרת שבאותם רגעים מסתכל עליו האבא שלו וראה אותו כבר לא בין החיים, אבל עדיין נושם, עדיין כאן, אבל לא כאן. בשפה שלנו זה נקרא מוות קליני. זה אדם נפטר, זאת אומרת המוח כבר לא כאן, אבל הלב עדיין ממשיך לפעום. ואומרת הגמרא, לפתע התעורר הבן ואומר האבא שלו, שאל אבוה זה האבא שלו, אמר לו, בני, חזרת, ברוך השם, עכשיו שחזרת לכאן יש לי שאלה אליך, כי לא הרבה חזרו, ודאי לי שאת אלוקים לא ראית, כי כתוב לא הרהני אדם וחי. אם רואים את השם, סימן שכבר אנחנו במשפט, ומי שבמשפט כבר לא יכול לחזור. אבל אם חזרת, את השם לא ראית, אבל מה כן ראית, בני? אמר לו, אבא, עולם הפוך ראיתי. ראיתי עולם, אבא, הפוך לגמרי מהעולם הזה. אמר לו, מה ראית? אמר לו, ראיתי עליונים למטה ותחתונים למעלה. אמר לו, אבא, אנשים שנראים בעולם הזה פה איתנו גדולים, כבוד, יפים, חזקים, חכמים, תותחים, שרים להם שירים, נשקים להם את הידיים, את הרגליים, מבקשים מהם חתימות, נוסעים על מייבחים, מרצדסים וכל מיני שטויות. אומר, אלה אבא, העליונים האלה פה למטה, למעלה, קטנים הם כלום, לא סופרים אותם אבא. הם באים למעלה, הם מתביישים שבכלל הם באים. אומר לו, ואני ראיתי תחתונים
למעלה, עליונים. את אלה פה הפשוטים, לא מחפשים כבוד, לא... הפשוטים, שלא נחשבים. ראיתי אותם למעלה, הכי גדולים. הם הכי קרובים והכי אהובים אצל הקדוש ברוך הוא. התחיל לבכות האבא. אמר לו, בני, לא עולם הפוך ראית, אלא ראית עולם ברור. זה מה שראית. אתה ראית עולם אמיתי, אתה ראית אמת. אתה ראית אין שקר, אתה ראית נכון, אתה ראית ברור, אתה ראית צודק. אתה ראית עולם בלי חנופה, בלי תעשה לי, אני אעשה לך, תביא לי, אני אביא לך, אח שלי, אחות שלי, אני אוהבת אותה, חרטה שלי. לא, את זה, זה פה. מה שאתה ראית זה אמת. אתה ראית נכון. אתה צודק במה שראית. האנשים הפשוטים פה למטה הם באמת גדולים למעלה. ואלה שמחפשים כבוד למטה הם כלומניקים למעלה. בני, אתה צודק, ראית העולם לא הפוך. העולם שם הוא נכון. אמר לו, אבא, ראיתי עוד משהו. אמר לו, מה? הוא אומר, שמעתי שהיו אומרים, אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. אשרי מי שעלה לשמיים וכל מה שהוא למד בחיים, תלמודו, תורה שהוא למד, מוסר, ערכים שהוא למד, מה זה כל התורה? לא ניתנה תורה לישראל אלא כדי להטיב עם הבריות אחד לשני. התורה למה ניתנה? כדי שילד יעשה כבוד לאבא. למה יש תורה? כדי שבעל ואישה יאהבו כל החיים בלי הפסקה. למה יש תורה? כדי שאישה שתלך במעבר חצייה, גבר לא יסתכל, יגיד לה וואו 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 וואו. לא. כדי שהיא תעבור מעבר חצייה והגבר באוטו יישב, יוריד את הראש. אומרת הגמרא, למה ניתנה תלמודו? למה ניתנה התורה? כדי שיהיה חולים, נבקר אותם. כדי שיהיה עניים, נאכיל אותם. אתם יודעים, אחד הדברים שהכי חיזקו אותי להיכנס לשיעור הזה, זה רגע לפני שעליתי לכאן במעלית אליכם. יש שם, רגע לפני הכניסה למעלית, משפחת ברק, בבלוג שלכם תלו מודעה, שאם יש מישהו בבידוד, אם יש מישהו שצריך עזרה, אם יש מישהו שצריך אוזן קשבת, אם יש מישהו שצריך אוכל לאכול, אם יש מישהו שרוצה רק לדבר, אז במרחק מסוים, אפילו שהוא בידוד, נדבר, אפילו מהחדר מדרגות לכיוון הבית, ושיהיה לכולם חג שמח. ככה הם כתבו. אני לא יודע, משפחת ברק, אם הם דתיים, חילונים, אני לא יודע מי הם. אני לא יודע מי אלה. אבל המעשה הזה שהם עשו, זה מה שכל הגמרא רוצה שנעשה. שנהיה בעלי חסד ונהיה בני אדם. למה יש תלמוד? בתלמוד לומדים הלכה למעשה שכתובה בתורה. איך לקיים את ההלכה? מה יש בתלמוד? מדרשים שלמים. כל העין יעקב זה מדרשים מתוך הגמרא. למה יש תלמוד? למה יש משנה אבות, מזיקים, סדר? למה יש את כל זה? כדי שנדע לחיות חיים טובים, נכונים, מכובדים, שיזכה אותנו, החיים האלה יזכו אותנו, להיות מאושרים לנצח נצחים. אז אומר הבן לאבא, אני שמעתי שאשרי מי שתלמודו בידו. אומר לאבא, אבל שמעתי עוד דבר. מה שמעת? הוא אומר, ושמעתי שהיו אומרים, הרוגי מלכות אל כהן, כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתן. מי שנהרג בשביל הקדוש ברוך הוא, מי שנהרג בגלל שהוא יהודי, מי שנהרג בשביל להציל יהודי אחר, מי שנהרג בגלל שהוא עולם, היה לו אפילו, בגלל שהוא נקרא ג'ויש. אף אחד לא יכול להיות במחיצה שלהם למעלה. יש, נכון, יש ארון, יש מחיצות בארון? נכון, יש מחשב, יש מחיצות, ארדיסקים? יש למעלה מחיצות. אומר הבן לאבא, אחרי שבא מלמעלה, אומר לו, אבא, הרוגי מלכות, אין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתן.
אמר לו אבא שלו, בטח אתה מדבר על הרוגי מלכות רבי עקיבא וחוץ פית המתורגמן ועל כל אלה שמתו על קידוש השם. אמר לו, לא, לא עליהם אני מדבר אבא, אני מדבר על הרוגי לוד. ופה מסתיימת הגמרא הזו. אני לקחתי אתכם עכשיו שנייה אחת מהרב אוירבך, אני לוקח אתכם טיפה אחורה לגמרא בתענית ובבבא בתרא. עכשיו אני לוקח אתכם שנייה אחת עוד טיפה אחורה, אני לוקח אתכם עוד צעד אחד אחורה, את פסחים ובבא בתרא למדנו. מי אלה הרוגי לוד? זה עוד טיפה אחורה, גמרא תענית י"ח עמוד ב'. אומרת הגמרא, מי הם הרוגי לוד? היה מלך שנקרא טוריאנוס, מלך רשע. לא היו חסרים כאלה רשעים עם שמות של קליפות ואנטיוכוס וכל מיני טוריאנוס וסוס טוריאני וכל מיני חרטות. שיום אחד הוא קם בבוקר ורצים אליו כולם ואומרים לו, מלך, מלך, מה קרה? הבשורה הכי מרה באתי לבשר לך. איזה בשורה? מלך, אל תשאל את מי מצאנו. את מי מצאתם? אל תשאל גם איך מצאנו. מה מצאתם? איך מצאתם? מצאנו את הבת שלך. את הבת שלי? הבת שלי בחדר. הבת שלך, מצאנו אותה בשדות. את הבת שלי? אומר, כן. הבת שלך עברה עינויים, קראו אותה לגזרים ושחטו אותה, לא בן אדם אחד, שחטו אותה אנשים. את הבת שלי. ואתם יודעים, הגויים שעובר עליהם משהו רע, את מי הם האשמים ישר? מי ישר השם שיש משהו רע? יהודים. הנה, אתם בתור צרפתים, אתם יודעים שתמיד אנחנו אשמים. אמר, מעשה כזה לא יעשו אחרים מלבד היהודים שאותם אני שונא, והם יודעים כמה אני שונא אותם. ועכשיו כשאני שונא אותם, מה הם עשו? הם פגעו לי בדבר הכי יקר לי, שזה הבת שלי. אמר עמד, אם לא יבוא הרוצח, לא יבוא הרוצחים להגיד שהם רוצחים, הנה צו, אתם רוצחים את כל היהודים בעיר לוד. אם הרוצח לא יבוא יגיד אני הרוצח, כל היהודים שיש בלודיה, בלוד, תרצחו אותם. זה בטוח שיהודים רצחו? לא. את מי מאשימים? את היהודים. אבל אם באמת ובאמת, אף יהודי הרי לא רצח, אז אף אחד לא יגיד אני עשיתי את זה. מה יקרה? עוד כמה שעות כולם הרוגים. למה? כי המלך קבע שהרוצחים הם יהודים. אבל זה לא יהודים. זה כבר לא שאלה. אומרת הגמרא, ובאותו הרגע באו שתי אחים. הגמרא לא מתארת עכשיו על מעשיהם שהם צדיקים. היא לא מתארת אותם עכשיו על ככה דברים של כלום. שום דבר ככה. מי שיקרא את הגמרא מסכת תענית י"ח ב' לא יראה שום דבר מלבד שתי שמות שלהם. ואומרת הגמרא, באו שתי אחים ושמותם היו פפוס ולוליאנוס, שעלו למלך ואמרו לו, אנחנו שתינו אחים, את המעשה הנורא שעשו לבת שלך, מי שעשה זה אנחנו הרוצחים. אומרת הגמרא, הוציא אותם להריגה. ובזה מה קרה? ניצלו כל יהודי לוד. כל מי שהיה תושב לוד שהיה צריך להרג, עשרות, מאות אלפי אנשים, כולם המשיכו בחיים בזכות שתי אחים, שתי יהודים. אני פה לרגע אחד עוצר. למדנו קצת ביחד? עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה. מסופר פה על שתי אחים שהלכו והקריבו את הגוף שלהם למען שגופות של יהודים אחרים יחיו. הלכו, הקריבו את החיים שלהם למען שמחר בבוקר יהודים יקומו ויגידו מודה אני, וימשיכו לחיות.
ויש פה שאלה מאוד קשה שהגמרא שואלת. הגמרא המביאה שאלה שלפעמים שאני קוראים את זה, ואם לא לנו את המפרשים, לא יודע אם אני בכלל מבינים מה אנחנו קוראים. והגמרא באה ואומרת, מה עשו אותם שתי אחים? הרי לא אתה רצחת. הרי לא אתה שחטת. הרי לא אתה עשית. אז למה אתה מוסר את עצמך בשביל שאחרים יחיו? על מה נלחמת פה? למה אני ללכת למות למען מישהו אחר? אני יודע מה הוא עושה בבית? מה הוא אוכל? על מה הוא מוותר? על מה הוא נלחם? את מי הוא מקלל? את מי הוא מברך? אני יודע מה עושים כל תושבי לוד? על מה נלחמת? כאילו, על מה הלכת ומסרת את עצמך? עד כדי כך שאומרת הגמרא בפסחים נון א', שאין אף בריאה שעומד במחיצה שלהם למעלה בשמיים. אף אחד לא יכול להיות בדרגה שלהם, כמו של מי? כמו של אותם שתי אחים שנרצחו למען שיהודים אחרים יחיו. ואני בא לפה עכשיו ושואל, אף אחד לא מספר לנו כרגע מי הם היו, מה המצוות שלהם, מה החסדים שלהם. רק מספרים דבר אחד, שהם הלכו למות למען העם שלהם. ואני בא ושואל את השאלה הזו, מה הם קיבלו שהם מתו? מה יצא להם מזה? הם הצילו עיר שלמה. אבל בשביל מה? ואני לוקח את התקופה שלנו. אנחנו כולנו פה חיים במדינת ישראל. כולנו כאן התכווצנו, מקווץ נדחה עמו ישראל. ואני שואל שאלה הגיונית, דווקא אתכם, דווקא ביום הזה, דווקא כמוכם, נשות ישראל, בני ישראל, שהגעתם מצרפת, באתם למדינה הזו, חיילים מתים כאן, אנשים נהרגים כאן בחוץ, מפחיד לגדל ילדים פה. בסטטיסטיקה, מעשי האלימות כלפי העם היהודי בישראל גדולים יותר מכל מדינה אחרת. יש אנטישמיות בגרמניה, אוסטריה, ספרד, צרפת, אמריקה וכו'. בישראל יש הרבה יותר שיוצא מחבל לפגוע בך, הוא פוגע בך כי אתה יהודי. כמה רוצחים יהודים בגלל יהדותם בחוץ לארץ? לפי כמות האנשים שיש בחול, יהודים, והכמות שיש בארץ, איפה יש יותר נרצחים? בארץ. אתם ידעתם מלחמות בצרפת? לא. פה כל יומיים וחצי, כל ארבע שעות יש מלחמה חדשה. אתם ידעתם מה שיש אותם פה? לא. אם תיקחו איפה יותר נוח לגור, יותר נוח לגור באמריקה. הילדים לא הולכים לצבא, לא מחויבים, ואם הולכים לצבא מרוויחים 4-5 אלף דולר בחודש. אוניברסיטה ממומנת על ידי המדינה, תנאים מדהימים, אפשר לשמור שבת וגם יום ראשון סנדי חופש. שעשועים, דיסנילנד. חסר? למה באנו לכאן? על מה הילדים האלה הלכו? על מה הם נלחמו? למה הם היו מוכנים למות בשבילנו? הם לא כאן כמו הרוגי לוד, אנחנו כאן. ומה נשארנו? בשביל מה נשארנו כאן? אני לא רוצה להיכנס אתכם ככה, להציב אתכם. אני לא מאחל לכם להיפגש עם אבא שקבר ילד. בטח לא עם אבא שקבר ילד בצבא. יושב פה בחור שמתעסק בלייב, שלומי ראובן. הוא היה מפקד בכיר בצבא. מלחמת לבנון השנייה הוא היה בתוך בינג' בייל. והוא היה גם בעזה. הוא היה מפקד
בתוך לבנון. הוא אפילו קבר לא מעט חיילים, ששנה בשנה הם נפגשים, מתאחדים, נזכרים. והוא האדם הכי קרוב אליי, יד ימין שלי זה שלומי. בן ביתי לא פחות מאף אחד מהאחים שלי, אפילו יותר. ואתם יודעים, אני מסתכל עליו, הם נלחמו, קברו חיילים. אתה בא לבתים שאני הכי חלש בלנחם אנשים. אני הבן אדם הכי חלש בלנחם אחרים. אני לא יודע לנחם. לא יודע כי אין לי מושג לנחם. אני לא מסוגל לנחם כי אני בעצמי בוכה יותר מהם. לא מסוגל לנחם אנשים. קשה לי בניחום אבלים. לא כל כך מוצא את עצמי. אני יכול לפקוד בחמש שניות. וברוב הפעמים שנסעתי לנחם אמא שקברה ילד, התפרקתי לגמרי. אבל כל פעם שאני יוצא מניחום אבלים, במיוחד של הורים שכולים, ולא פעם ולא פעמיים הייתי במפגש עם חיילים, אם זה בצפון, אם זה בדרום, אם זה במרכז. אמרו לי, תגיד משהו, תחזק. אמרתי להם, אין לי מלבד שאלה אחת שיש לי לעצמי. בשביל מה הם הלכו? היום הזיכרון הזה זה לא בשביל ההורים השכולים. השכול שלהם זה לא יום הזיכרון, בואו. אלה שקברו את הילדים, כל יום זה יום הזיכרון בשבילהם. אבא שקבר ילד, הוא לא צריך יום זיכרון. אבא שקבר ילד לא צריך יום הזיכרון. אבא שקבר ילד, כל שנייה יש לו זיכרון. הורים יצאו אליי אחרי הדרשה ואמרו לי, הרב, אני נשבע לך, אני מוכן לשלם כי אסור להתאבד. כדי שהוא למעלה שלקח את הבן שלי, ייקח גם אותי. אני יצאתי ממקומות של שכול ואני שמעתי אמא אומרת לי, תוכל להתפלל עליי שהקדוש ברוך הוא יקצר את הימים שלי? כל יום שאני חיה כאן זה כמו אלף שנים של סבל. החיים שלי אף פעם לא יהיו חיים. אני בחיים לא אחזור יותר לחיות חיים. כל מה שאני חיה זה כדי לזכור אותו, להיזכר בו. אני מכיר הורים, היינו לא מזמן בצפון, באחד המושבים ככה, שכחתי ככה איך נקרא המקום, חייל פצוע, כמעט במצב צמח, שוכב במיטה של הבית שלו. אבא שנים ליד המיטה שלו. אנשים שלחו את הילדים לקרבות, כדי שאנחנו נקום בבוקר בביטחון. נקום בבוקר עם חיוך. אנחנו יושבים פה ולא יודעים מה כל רגע חיילים עושים בגבולות. חיילי צבא הגנה לישראל תוקפים כמעט לילה-לילה. שומרים בגבולות לילה-לילה. מחדירת מחבלים, מעוד פיגועים, מבסיסים שמתקרבים לגבולות כדי להתקיף אותנו באחד מן הימים. וזה יקרה. ואנחנו נמצאים פה באמצע, הרבה יותר בטוחים. לא ינום ולא ישן שומר ישראל. ולשומר ישראל יש את השומרים שלו שבתוך ישראל. רק אני שואל שאלה. אני לוקח את הגמרא של פפוס ולוליאנוס ואני משווה אותם לחיילים כי זה מה שהם שווים. החיילים שנהרגו עם המדים, נהרגו בשביל העם היהודי, הם קודשי קודשים. ואם למישהו יש ספק בזה, וברוך השם לא למעט יש ספק בזה, בין אם זה ארגונים שמאלנים, רדיקליים, קיצוניים, כמו בצלם, כמו שלום עכשיו, שמצלמים חיילים, עוצרים מחבלים, מצלמים חייל, נותן כדור בראש למחבל, או אני אקח את הקיצוניות השנייה עם כיפה וזקן ופאות ושמלות וחרטות, שתולים בובה של חייל על העמוד, מכים חיילים, שתיהם מטונפים, שתיהם לא יהודים, שתיהם סמרטוטים, שתיהם גויים לכל דבר, שתיהם שונאי עם ישראל, אנטישמים ארורים, שונאי דת ויהדות, שונאי בני אדם.
אני שואל את עצמי, הבנו שהם קדושים, אבל אם היינו יודעים שזה החיים פה, למה לנו פה חיים? מה, חסר מקומות בחוץ לארץ של שקט ושלווה? חסר מקומות שהילד יעשה מה שהוא רוצה מהבוקר ועד הלילה בהנאה גמורה? בחוץ לארץ אין מילואים, בחוץ לארץ אין פיגועים כמעט, בחוץ לארץ אין כמעט, ורמת האנטישמיות כמה שמדברים עליה והיא הולכת ותגבר. היהודים, עכשיו זה הזמן של העם היהודי להגיע לארץ ישראל. יותר מתמיד זה צו השעה של העם שלנו, להגיע לכאן. עוד מעט יהיה מצב שלא חלמו שיהיה, היום זה קורונה, אי אפשר לטוס, עוד מעט זה יהיה הרבה יותר גרוע. כבר מאשימים אותנו שאנחנו המצאנו את המחלה הזו. כי תמיד עם ישראל הוא השם. תמיד עם ישראל זה הסרטן של העולם. אבל אני שואל שאלה. למה הם הלכו? על מה הם נלחמו? על מה? בשביל מי? בשביל מה? כשאני יוצא כל הזמן מבית אבלים, אני תמיד אומר להם, השכול שלכם ימשיך. רק השאלה שלי תגבר. אולי לכם לא היו תשובות, אבל את התשובה שלי אני קיבלתי. שהחיילים האלה, הם מתו בשבילנו. היום הזיכרון של ההורים האלה הוא כל יום. אבל זה בשביל שיגיע היום הזה לפחות ונתעורר ונזכור אנחנו בשביל מה הם הלכו ובשביל מה אנחנו נשארנו. מה יש כאן שאין בשום מקום אחר בעולם? מה יש פה? אם היינו גרים במדינה אחרת, לא ארץ הקודש, אז לא היינו נלחמים. אתם יודעים שרוב האדמות שיש בעולם בכלל פנויות, אין בהם חיים? כמה שטח יש ברוסיה, בקנדה, באוסטרליה, באמריקה? מלא שטחים. ואנחנו פה, כל שטח קטן, כל פיסת אדמה נלחמים, נרצחים, הורגים אותנו. מה יש כאן? מה יש פה? שחיילים מוכנים למות למען העם הזה. מה יש פה? ולפני שאני אענה על השאלה הזאת, אני אשמח אם לכם אולי תהיה תשובה על השאלה שלי. למה חיילים נכנסים לקרב? נכנסים ונכנסים בגאווה גדולה, באהבה לעם ישראל, במסירות נפש שאין כדוגמתה. הם יודעים שאולי הם לא יחזרו, אבל הם מוכנים ללכת ולהיכנס לשם. למה? אולי תענו לי אתם. מה? אמונה, את אומרת. אמונה אפשר גם להאמין באמריקה. בניו יורק, כל רחוב שני יש כולל וישיבה. יש שם הרבה אמונה. בצרפת יש מלא אמונה. אפילו באיראן יש מלא בתי כנסת, מלא אמונה. מה יש כאן שמוכנים למות כאן למען הארץ הזו? השכינה. השכינה. יפה מאוד, יפה מאוד, תשובה יפה. אפשר להגיד שיש פה כותל. אפשר גם להגיע לכותל מדי פעם, להתפלל ולחזור לצרפת. כל הארץ קדושה. מה יש כאן? אילן, מה יש פה? אדמת אבותינו. כל התשובות נכונות. יש עוד תשובה? אני רוצה לסכם את השיעור שלנו. אני רוצה לסכם את השיעור בזה שאני קודם כל רוצה לפנות לכל יהודי ויהודי באשר הוא. במיוחד לאלה שלא מתביישים וביום הזה עושים מעשים שהם לא מעשים. אני שואל,
את אותם, אותי, את עצמי. אני מקווה שאחרי מה שדיברנו, הם קודם כל הבנו שאיך אפשר לא לכבד אותם. איך אפשר לא להעריך אותם. איך אפשר לשכוח מהם. איך אפשר לא להודות להם או לא לברך אותם. איך אפשר שלא. אני רוצה להגיד לכם שהתורה עונה למה החיילים האלה נהרגו. אני רוצה להגיד לכם שאולי הם במעשים שלהם יום יום עשו מה שעשו, אבל הנשמה שלהם פעלה בצורה אלוקית, בצורה הפוך ממדעית. כי במחשבה הגיונית, ילד בן 18 צריך ללכת למקום שיש שם שלום, שיש שם חופש, שיש שם שלווה, ולא להישאר במקום של מלחמה. אומרת הגמרא, שהרי הכתוב, הכופר בטובתו של חברו, סופו שקובר בטובתו של מקום. עם ישראל זה עם קודש. ארץ ישראל זה ארץ הקודש. אדמת ישראל היא אדמת הקודש. ולא משנה מי תהיה, כמה רחוק תהיה, מי שהנשמה שלו קשורה באדמה הזו, הוא יהיה מוכן למות למענה. פה נבנו שתי בתי מקדש, ופה ייבנה הבית השלישי. מפה יוצא משיח בן דוד. פה יש את הכותל המערבי. פה יש את צדיקי העולם. האבות קבורים כאן. האימהות כאן. אנחנו נמצאים במקום הכי קדוש בעולם. ויש פה את העם הכי יפה מכולם. שזה העם היהודי. הגמרא אומרת, למה הלכו פפוס ולוליאנוס? למה נהרגים החיילים? כדי שאנחנו נשאר כאן, והתלמוד שלנו בידינו. שתי דברים שמע. תלמודו בידו, ובמחיצה שעומדים הרוגי מלכות, אין בריאה יכולה לעמוד שם. למה הוא שמע דווקא את שתי אלה? כי אנשים מתים פה. בגלל שנשאר קדושים פה. כי ארץ ישראל היא ארץ הקודש. עם ישראל הוא עם הקודש. ונצח ישראל לא ישקר. אנחנו נשארים כאן, הם לא כאן. רק כדי שאנחנו נקדש את זכרם. רק כדי שנצדיק את מותם. במה מצדיקים את מותם, רבותיי? כדורגל יש ביוון, יש בספרד, יש באיטליה. אם עושים פה כדורגל, בשביל זה חיילים מתים? בשביל שנלך בשבת לראות כדורגל? מצעדי גאווה יש באמריקה, יש בצרפת, יש במקומות מלוכלכים אחרים. אפילו אצל הרוסים אין מצעדים. למה החיילים מתו כאן? כדי שנצעד כאן גברים עם גברים, נשים עם נשים? למה חייל הלך למות, להרג על קידוש השם? כדי שאנחנו ניקח תפילין ונזרוק אותם? נשרוף אותם? נבוז לתורה הזו? אומרת הגמרא, תלמודו בידו! לא סתם נאמר תלמודו בידו, ולאחר מכן שמע עוד דבר, אומר הבן יהודה, תלמודו בידו שמע שנכנס למעלה, ושיצא וחזר לעולם הזה, שמע על הרוגי לוד. שהרוגי לוד היו מוכנים למות, בשביל שלוד יישארו וילמדו איך להיות טובים אחד לשני, ולכבד אחד את השני, ולאהוב אחד את השני, ולקיים את התלמוד, את התורה שלנו,
שזה להיות בן אדם. אני מוכן למות, אבל רק תשארו בני אדם. שיש קורונה ובידוד, אני רוצה לראות, אני רוצה לראות שלט כזה ליד המעלית, שמי שצריך אוזן, שיחה, איזה ממתק, איזה מאכל, משהו, יפנו לטלפון שלנו, משפחת ברק, אנחנו כאן. כי החיילים שלנו שמתו, הם בשביל שנשאר אנחנו, טובים, לא רק למעננו, אלא להצדיק אותם, את ההרג שלהם למענם. יש לנו ארץ קודש, יש לנו עם מדהים, עם שאתה רואה אותו בעל חסד גדול. אתה רואה אנשים עניים, אחד הולך עוזר לשני. אומרת הגמרא, זה תלמודו בידו, בשביל זה למות למען, שווה למות למען העם הזה. אחרת, במה אנחנו שונים מאחרים? למה למות על העם הזה? הרי מתים על הקודש, על הארץ, עומדים בגבולות של הארץ, למה מתים כאן? הרי את כל החיים שהיום רוצים לחיות כאן, אפשר לחיות בצרפת, באיטליה, בסלובניה, בסלובקיה, באינדונזיה, באינטוחרטה, אני יודע איפה, תעשה מצדים שם, צריך כדורגל שם, תעשה מסיבות טבע ויער ותתמסטלי ותעופי ותמותי, הכל. זה בסדר, זה שם, זה חוץ לארץ, זה בחוץ. זה מחוץ לארץ ישראל, זה נקרא חוץ, חיצונים, לא שייכים. אבל פה, בפנים, בארץ, אדמת האלוקים, שווה למענות, למות למענה. מתי? שחיים אותה, שחיים את הקדושה שבה, ששבת זה שבת, שחינוך הילדים זה חינוך הילדים, כיבוד הורים זה כיבוד הורים, ישר בממונות, ישר בממונות, עושה מסחר ביושר, מסחר ביושר. איפה כתוב את כל החוקים האלה? בספר החוקים. מי זה ספר החוקים? תורה, נביאים, כתובים, תלמודו. אחרת למה הם מתו? למה הם נהרגו? בשביל מה הם הלכו? בשביל שנשאר פה חיות בהמות רוצחים אחד את השני? מלשינים אחד על השני? מוכרים אחד את השני? מדברים רע אחד על השני? מוציאים סרטונים אחד על השני? דורכים אחד על השני? בשביל זה 28,000 חיילים ויהודים נפגעו, נרצחו, נדקרו ומתו? לא. יכלו הם לחיות והורים שלהם לחייך ולחיות גם במדינות אחרות. אבל למה הם כאן? עדיין כאן ונשארים כאן? כדי שיהיה תלמודנו בידינו, כדי שנהיה בני אדם טובים, הורים טובים לילדינו, בעלים טובים לנשותינו, נשים צדקניות לבעלינו, ונהיה בני אדם נאמנים לאלוקינו. בשביל זה אנחנו כאן. את זה הבינו פפוס ולוליאנוס. אם לא נמסור את עצמנו, לא יישאר אף אחד מעירנו. אבל אם שנינו נלך, יישאר התלמוד שלהם, שזה בעצם יהיה תלמודנו, שזה הזכות שלנו, שלהם זה שלנו. אוי ואבוי למי שלא נותן יד לחייל, לא מגבה חייל. אני כל פעם שאני עובר בתחנות דלק, הקדוש ברוך הוא זיכה אותי, אין פעם שאני לא רואה חיילים, ואני לא מציע להם, בואו תאכלו, בואו תשתו עליי. אתם השומרים שלנו, אתם החיילים שלנו, אתם הגאווה האישית של כולנו. אולי אחרי השיעור הזה יותר נבין, יותר נעריך. אני יודע שאחרי השיעור הזה יהיו כאלה פרזיטים, ויהיו כאלה כופרים, וכל מיני אנטי, שעדיין יגידו דברים. אבל היום בשיעור היום ככה אנחנו קצת הפרחנו את כל השטויות שהן קשקשים, וחיים בטוחים,
בוא נראה אותם חיים בטוחים, או נכנסים לקברים מסוימים, או מגיעים לרחל אמנו בבית לחם, או למערת המכפלה בחברון, בלי שמירה של חיילים. בוא נראה את אותם הסקנים והחיידקים החרדים האלה. בוא נראה את המתונפים השמאלנים בצלם וכל ה... בוא נראה אותם חיים במדינה הזאת בלי חיילים. הם היו חוטפים פה לא פיגוע ביום, אין ספור פיגועים עד שהיו הם המחבלים משתלטים על העם שלנו ועל המדינה הזו. אבל יש לנו את השומרי גבולות. ואיך שומרים עליהם? על ידי תלמוד, שזה קיום התורה, אהבת המצוות, שמירת הצניעות, ולעשות מעשים טובים אחד לשני, אחד כלפי השני, אחד עם השני, ולהיות נאמנים למי שאמר והיה עולם. אחרת, יש הרבה מדינות בעולם. אפשר לעבור לחיות בהרבה מקומות בלי מלחמות, בלי פיגועים, בלי טרור. אבל אנחנו כאן מסיבה אחת. כי ארץ ישראל זה ארץ הקודש. זה המקום הכי יקר בעולם. זה האדמה הקדושה מכולם. וכדי שנקיים פה את התורה שלנו, שווה למות למענה. זה מה שעשו החיילים בפועל. ואנחנו שנשארנו כאן לחיות צריכים להבין בפועל, שאם אנחנו נשארנו בזכותם, בואו נזכה אותם. כמו השיעור הזה. שהוא לכל מי שאתם רשמתם, אני אקרא את זה תכף. אבל הוא מוקדש לכל הרוגי המלכות, לכל החיילים ולכל אלה שמצרו את נפשם, מסרו את ליבם, את דמם, למען שאנחנו כאן נחיה בארץ הקדושה שלנו, שירושלים בידינו והר הבית בידינו, יהיה בעזרת השם בקרוב, ובעזרת השם אנחנו זכינו. האבות שלנו חלמו להגיע לקבר רחל. ואנחנו היום בנסיעה של שעה ורבע, שעה, ממש משתתחים על קברה של רחל אמנו. אנשים באים במסוקים, במטוסים, משלמים מיליונים להגיע לרשב"י. ואנחנו בנסיעה של שעה, שעה ורבע, נמצאים אצל רשב"י, רבי שמעון בר יוחאי. אנשים רק חלמו להיות כאן, אצל רבי עקיבא. אצל רחל, בת כלבה סבו אשתו. ואנחנו בנסיעה קטנה, הולכים בדרך שותים, בדרך אוכלים, כשר הכל, טהור. הולכים, משתתחים, מתפללים. זו זכות שכולנו חייבים לחיילנו. ואם נבין את זה, ונבין שאנחנו בגללם פה, בזכותם פה, בטוחים פה, ונבין שיש להם זכות גדולה בזה, עכשיו נתחיל לקדש את זה. ונתחיל להצדיק את מה שקרה להם. בזה שנתקדש בתוך ארצנו. מה זה להתקדש? תלמודו בידו. שמי שמקיים את התלמוד הוא בן אדם. כי אין בתורה שום היתר לעשות רע אחד לשני. אין בתורה שום היתר לפגוע, לרצוח, לרמוס, לקלל, להלשין. יש היתר אחד בתורה. לאהוב, לכבד, לתת את הנשמה ואת הלב. ואם נעשה את זה, אנחנו בסופו של דבר לפחות נשאיר טעם טוב מאלה שעזבו אותנו בשבילנו. אז אני מודה לכם על ההקשבה. אני מודה לכם על ההזמנה של השיעור. אני מודה לכם על זה שהקשבתם לי. שהייתם כאן באמת איתי, שמעתם לא לדעה שלי, לדעת רבותינו ואבותינו, לדעת גדולי תורתנו, שהם אלה שהביאו אותנו
להבין ולהשכיל מה הערך של החיילים שלנו, מה הערך של שומרי הגבולות, אותם החיילים שמסרו את עצמם למעננו, כדי שנגיע לדבר אחד, שנהיה בני אדם, שנהיה טובים יותר אחד כלפי השני, שנכבד, שנעריך, שנחיה באמונה, שלא נביא אחד את השני לבתי משפט, לא נקלל, לא נבזה, לא נאחל, ונסלח. כי זה בעצם תלמודנו. אז בעזרת השם נכון, ישראל היא הבית של כולנו. נכון, ישראל היא הבית של עם ישראל. נכון, שזה רגע היסטורי להגיע לארץ. ונכון שהכי מרגש לעלות לכאן, אתה רואה יהודים נשקים את הרצפה שעולים לכאן. ונכון שיש פה גם קושי והרבה כפירה והרבה רע והרבה הרבה הרבה. אבל פה זה המקום שלנו. פה זה שייך לנו. אמנם נוח שם בחוץ, אבל ארץ ישראל נקראת ארץ ישראל מסיבה אחת, כי היא ארץ ששייכת לעם ישראל, ועם ישראל זה העם היהודי, והעם היהודי זה עמו של הקדוש ברוך הוא, שתורת ישראל, ארץ ישראל, עם ישראל והקדוש ברוך הוא חד הם, הם אחד, אפשר להפריט אותם. אין פה רק תורה, רק, אין רק. אחד. אנחנו אחד. הלוואי ונבין את זה. אז ברוך השם, יש לנו ארץ שהיא מהשמיים שלנו. זה כתוב בספרים של כולם, במיוחד שלנו. כמו שאמרנו, זה בית האבות. כאן קבורים האימהות, קבורות האימהות. ושבעזרת השם אחרי השיעור הזה, כולנו נבין כאחד. כולנו נבין כאחד. שאנחנו עם אחד, בלב אחד, כאיש אחד, ערבים זה לזה. אחרי השיעור הזה, אוהבים זה את זה. מכבדים זה את זה, ויותר מהכל. לא שוכחים בזכות מי אנחנו בטוחים. הודו להשם כי טוב. בורא עולם לא ינום ולא ישן. שומר הקדוש ברוך הוא את ישראל. ולקדוש ברוך הוא שליחים למקום. כמו שהיו שליחים ללוד כדי להמשיך לחיות. הם היו לוליאנוס ופפוס. שליחים היום לארץ ישראל. כדי שרונן שלומי אילן וכולם פה נחיה, והם היום בדורנו הם חיילי צבא הגנה לישראל, החיילים הקדושים של כולנו. אז כל השיעור הזה מוקדש לכל חיילינו היקרים ולרפואת כל החיילים שנמצאים בגבולות ושומרים עלינו, על העם היהודי. מכאן אני רוצה לברך אפילו את החיילים הלא יהודים, הדרוזים, שהם גם חיים כאן והם נמצאים כאן והם שומרים כאן. ולאותם מי? וגם בדואים, ולא חסר, לא חסר, יש מוסלמים, יש נוצרים ששומרים בצבא הזה עלינו, על הדתות שלהם. בכלל הם מבינים שזה ארץ הקודש, ולחיות בארץ כזו צריך צבא חזק. ובשביל צבא חזק צריך שאלוקים יהיה מבסוט מאיתנו, ושבשביל שיהיה מבסוט מאיתנו וישמור על חיילינו שהם שומרים עלינו, צריך שתלמודנו יהיה בידינו. אז השיעור הזה היום הוא מוקדש להצלחת התורמים של הערב, לכל הקהילה הצרפתית בכלל המקסימה שעולה לארץ וחוזרת ככה, מקווץ נדחי עמו ישראל. מי ייתן וכל יהדות העולם, כל היהודים בכל העולם יעלו לארץ ישראל עוד הלילה, בעזרת השם יעלו לכאן ויתפזרו כאן ויתחזקו כאן ויחזקו את העם שלנו, את העם המאמין שלנו, המיוחד שלנו, ושנגדיל פה תורה ונאדירה תמיד.
השיעור הזה הוא לוויליאם חיים בן רחל לעילוי נשמתו. ושהקבורה שלו מתי מחר בטח כן, אז בעזרת השם שהקבורה שלו שתהיה כאן מחר, בעזרת השם יתברך תהיה כמובן על פי ההלכה היהודית, ונשמתו תהיה צורה בצרור החיים אמן. שיעור גם לשמואל בן חווה רפואה שלמה וחזרה לארץ, אריס בת מרים בן זכר רפואה שלמה של כל חולי עמו ישראל, שגאולה שלמה תגיע במהרה אמן ואמן. רודי אהרון בן מרים חתונה בקרוב אמן. הצלחה לכל חיילי צבא הגנה לישראל ובפרט חני יוני יוסף בן מרים שזה הבן שלך, ודניאלה בת שבע פרנסה וזיווג. את דניאלה? אז שיהיה לך זיווג ופרנסה, אמן. רפואה שלמה לניסים בן חנה. רפואה שלמה לניסים? בן חנה. רפואה וחיים, אמן. אני רוצה... יש פה בקשות, גם פה. אז כל הבקשות שיש כרגע בצ'אט הלייב, כל הבקשות יתקבלו באהבה. כל מי שרוצה רפואה, יהיה לו לרפואה, אמן. ולעילוי נשמת גן עדן לכל מי ששם מכוון. הצלחה, בריאות, פרנסה, זיווגים, מה לא, שיהיה בעזרת השם לכולנו אושר ושמחה בקדושה ובטהרה בחיים, אמן. אני רוצה מכאן להודות למזמינים של הערב, לצוות היקר שלי שמלווה אותי לילה לילה, ערב ערב, ככה יוצא ומקדיש את הזמן שלו ונותן את הלב והנשמה שלו באמת לעם הזה, באמת כדי שיהיה תלמודו בידו, וכדי שחיילינו לא ימסרו את נפשם בגבולות, אלא יחזרו הביתה להורים שלהם, חיים שלמים, בריאים, ומאופשרים לחיים טובים ולשלום. אמן ואמן. מכאן אני גם רוצה, יש לנו יום אחד, יום רביעי פנוי, מי שרוצה להזמין שיעור ליום רביעי הזה, אז יכול להזמין שיעור ליום רביעי כבר עכשיו, ויש עוד יום אחד פנוי שבוע הבא, מי שרוצה להזמין שיעור יכול להזמין כבר עכשיו, או בכלל להמשך החודש וכדומה, לשבועות הבאים. מי שרוצה להזמין שיעור תורה עדיין במתכונת לפי הכללים המצומצמת בחוגי בית במרחק כזה וכזה עם מסכות ועם כל מיני כאלה וכאלה, אז בעזרת השם מי שרוצה מוזמן במספר 050-63-222-63. קהל קדוש, חיות יקרות שלנו, שלי ושל כל העם הזה שלנו, האחים פה היקרים שיושבים, שתדעו בשורות טובות, ימים טובים, ישועות ונחמות, זיווגים, הצלחות, ורק, רק טוב בחיים. איך היה השיעור, בסדר? כן? איך היה השיעור? מצוין? כן? נשמח לשמוע. מי ייתן? וכל עם ישראל יתקבץ בארץ שלנו הקדושה, ונדע פה שלום ואחווה ורעות בינינו ובין כולנו, מעתה ועד עולם. אמן ואמן. מי שרוצה להיות שותף בערוץ שלנו, אז ממש מתחת לוידאו הזה, יש למטה יירשם לערוץ בצבע אדום, סאב באנגלית, ללחץ על הסאב הזה, ואחרי זה יכול לחוץ על הפעמון כדי לקבל התראות ראשון, איך שממש יוצא התראה, שידור לייב, פלקט חדש, מודעה, סרטון, כל דבר שיוצא למסכים והרשתות, יכול להיות ראשון לדעת ביוטיוב ובכל מקום, בפייסבוק ואיפה שלא, אני לא כל כך בקיא בכל זה, אבל מי שרוצה מוזמן. כמו כן, שוב אני רוצה להגיד תודה רבה לכם, לצופים בבית ולכל העם הקדוש הזה, שיש לו אהבת תורה גדולה מאוד. ואיפה רואים את זה? בתקופה הזו, שאנשים מוותרים על הרבה דברים, אבל לא מוותרים על עוד שיעור, ועוד שיעור, ועוד שיעור. וזה מה שנקרא תלמודו בידו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך ריבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.